הרצאה בנושא של חשיבה אסטרטגית. אנחנו קרבים לימי הפורים, וכפי שכולם יודעים, במגילת אסתר נעדר, הדמות המרכזית או הגיבור המרכזי של המגילה נעדר מסיפור המגילה, זה הקדוש ברוך הוא. ובעצם, ולכן הספר הזה, המגילה הזו, מגילת אסתר, מאפשרת לנו ללמוד ולהבין איך מרדכי התנהל ואיך הוא חלקל את דרכיו מבחינת האסטרטגיה שלו, מבחינת הדברים שבהם הוא, מבחינת היישום של האסטרטגיה שלו. וקראתי את המגילה, ראיתי שבעצם ישנן הרבה תובנות עסקיות שאפשר ללמוד גם ממגילת אסתר. וחשבתי לחלוק חלק מהם. דרך אגב, נתתי קצת להשוויץ, זה ציור שצייר דוד שלי. דוד שלך? כן. של פורים, אז אני חושב שזה חב"דניק. אז לפני כן, כשאנחנו בעצם דנים בחשיבה אסטרטגית לעסק, אנחנו צריכים בעצם הרבה עסקים שאנחנו נפגשים בליוויים שלנו, אנחנו רואים שהם בעצם פועלים מבחינה טקטית, זורמים, אבל הם לא הקדישו את הזמן ולא הקדישו את הפנאי לחשוב בעצם ולתכנן את המהלכים שלהם מבחינה אסטרטגית. ולכן אני חושב שהדגש של חשיבה אסטרטגית הוא מאוד מאוד עמום, מאוד מאוד חשוב. מישהו יכול להגיד בעצם מה ההבדל, מה זה בעצם חשיבה אסטרטגית? אתה יכול להגיד לי? חשיבה שממגנת אותך לייעוד שלך, למיקוד שלך. מה זאת אומרת? אתה יודע בדיוק מה אתה רוצה בעסק שלך. נותן לך את כל האפשרות לתכנן בדיוק מה נכון, מה לא. מיקוד, הגדרה. מסתכל מכל מיני היבטים. זה כאילו מלמעלה. היבטים שונים, כאילו. כל זה בעצם מהווה חלק מחשיבה אסטרטגית. אבל מה בעצם מבטאת? מה מבטאת חשיבה אסטרטגית? מה זה אסטרטגיה בעצם? מערכתית? אסטרטגיה בעצם מבטאת, הייתי אומרת, נגזרת, מבטאת את המקום שאליו אתה רוצה להגיע. והיא לא מבטאת את הפרטים. הפרטים היא בעצם כבר מבט לטקטיקה, להתנהלות העסקית. האסטרטגיה עצמה בעצם מבטאת את המהלך העסקי הכולל. למשל, אם אתם חברה שמתמחה במוצרי תינוקות, אז חשיבה אסטרטגית, עצם זה שאתם פונים לשוק של תינוקות, כבר מהווה איזו חשיבה אסטרטגית. במובן זה שאתם לא פונים למשל לאנשים צעירים. זאת אומרת, כבר בחרתם איזשהו יעד. מעבר לזה, אתם בוחרים בתוך העולם הזה של תינוקות. אתם מייבאים מוצרים, לא מייבאים מוצרים. זאת אומרת, זה מהלך הכולל. אם כי, פה מאוד מאוד חשוב להדגיש שכל חשיבה אסטרטגית, בסופו של דבר, היא גם חשיבה טקטית, וגם כל חשיבה טקטית במובן זה, וגם חשיבה אסטרטגית במובן זה של הערך העליון יותר. למשל, אם אנחנו מוכרים מוצרי תינוקות, זה בעצם חשיבה טקטית במובן זה שאנחנו בכלל פונים לתחום כזה של מסחר ולא לתחום של ייצור, למשל. אבל בעצם מעביר חשיבה אסטרטגית במובן זה שאנחנו לא פונים, שלפני שאנחנו בוחרים פלח שוק מאוד מסוים, אנחנו קודם כל בוחרים מה אנחנו רוצים למכור. אז כפי שאמרתי, אני אלך כמה תובנות שבעצם אנחנו יכולים ללמוד על חשיבה אסטרטגית ממגילת אסתר. קודם כל, פה אנחנו רואים עיקרון מאוד מאוד חשוב, שאנחנו רואים בעצם מרדכי חזה כמה מהלכים קדימה, כמה שנים קדימה. וזה בעצם הבסיס הראשון של חשיבה אסטרטגית. היא להבין איפה אתה רוצה שהעסק שלך יהיה לפחות 5 שנים, עוד 10 שנים קדימה. ומתוך החשיבה הזו, שאתה מתכנן ומרחוק, לגזור אחורה. זאת אומרת, בניגוד להרבה עסקים שפועלים בעצם, חושבים שהם נמצאים בנקודה מסוימת, ומתחילים לבנות את המהלכים קדימה, בחשיבה אסטרטגית נכונה, אתה פועל הפוך. קודם כל אתה גוזר, מתכנן את היעד, וממנו אתה גוזר אחורה. 5 שנים אחורה ושנה אחורה. כלומר, 5 שנים אחורה לתכנן מהלכים מפורטים זה מסובך מדי, זה קשה מדי, מאוד קשה לביצוע, אבל שנה קדימה אפשר. אבל גם השנה קדימה צריכה להיות נגזרת של התכנון, איפה אתה רוצה להיות בעוד 5 שנים. אני מרגישה בשלום זה מאוד מאוד קשה, פעם זה היה יותר קל, העולם כל כך מהר משתנה,
מאוד קשה לי, ממה שאני רואה. ממה שאתה רואה במדיה. אתה עושה דבר אחד בפייסבוק, תוך כמה זמן זה משהו אחר, תוך כמה זמן הזה. מאוד קשה להגיד עוד 5 שנים. נכון, מה זאת אומרת זה נכון, אני אגע בזה גם בהמשך. הטקטיקות משתנות, לא האסטרטגיה. פעם העולם עכשיו באמת משתנה בקצב הרבה יותר מהיר, ודורש הרבה שינויים בחשיבה אסטרטגית, אבל נגע נקודה מאוד חשובה שאני גם בה בהמשך ביתר פירוט. בסדר? אנחנו במגילה מתואר שבעצם מרדכי היה רצוי לרוב אחיו. אין מצב כזה שאדם רצוי לכולם, שאדם מצליח להשיג את כולם. בחשיבה אסטרטגית נכונה, אנחנו לא בוחרים רק את קהל היעד, אנחנו גם בוחרים על איזה קהל יעד אנחנו מוותרים. עכשיו, כשאנחנו בעצם בונים תהליך של חשיבה אסטרטגית, אנחנו קודם כל חושבים מיהו קהל היעד שלנו. לפני שאנחנו גוזרים את העניין הזה של המיתוג, לפני שאנחנו גוזרים את העניין של המוצרים עצמם אפילו. קודם כל, למי אנחנו פונים? למי אנחנו פונים? וגם בשאלה למי אנחנו פונים, שזה דבר מאוד מאוד חשוב, צריך להבין שיש ויתור. ויתור שאנחנו מוותרים על קהל שלא יכול להעסיק אותנו. זאת אומרת, יש הרבה דרכים להשיג כסף. למשל, אדם שפותח מסעדת יוקרה. הוא מראש מוותר על אנשים שרוצים פאסט פוד. יכול להיות שבפאסט פוד יוכל לעשות יותר כסף. אם יפתח דוכן פלאפל, יש דוכני פלאפל שמרוויחים יותר כסף ממסעדות יוקרה. אף על פי כן, כדי להישאר נאמן למותג שלו, שבעצם הרציפות פה מאוד מאוד חשובה, יש ויתור על קהל היעד. לא על קהל היעד, יש ויתור על לקוחות מסוימים. אנחנו עכשיו בעצם ניגשים, אחרי שבחרנו את קהל היעד, יש בעצם סט של ערכים של המותג. כל חברה שמוכרת משהו, יש לה ערכים. עכשיו, הערכים צריכים להתבטא גם כלפי חוץ, ואותם ערכים צריכים להתבטא גם כלפי פנים. למשל, אם אנחנו בוחרים שהערך שלנו הוא צעיר, הוא דינמי, הוא חדשני, זה צריך להתבטא גם פנימה, גם בתוך נוהלי העבודה שלנו. לא יכולה להיות שניות בין הערכים בחוץ לבין הערכים בפנים. הדברים האלה בסופו של דבר יוצאים. ולכן, ברגע שאנחנו בוחרים את היעד, כן? ואת קהל היעד וכולי, אנחנו צריכים לבחור איזה ערכים אנחנו באים לשדר לאותו קהל יעד. איזה ערכים יכולים להתאים לו וליישם אותם. עכשיו, פה דבר מאוד מאוד חשוב, שתמיד יש בשלבים של העסק, בהתפתחות של העסק, תמיד הוא נתקל בקשיים, ותמיד הוא בא לוותר וחושב מחדש, אולי גם כן לעשות איזשהו שינוי בערכים שלו. דבר כזה פוגע בהבנה של הלקוח מה אתה מוכר. וברגע שהלקוח לא ברור לו באופן חד משמעי מה אתה מוכר, זה התחלת כישלון של העסק. הדברים חייבים להיות מאוד מאוד ברורים. לכן חייבים לא מוותרים ולא משנים את ערכי העסק, נוכח הקשיים הטקטיים. פה אנחנו ניגשים לעניין הזה של מיתוג. העניין הזה של מיתוג הוא מאוד מאוד חשוב. בעצם, בהרבה מובנים ובהרבה תחומים, עם הרבה הצער, המיתוג משפיע הרבה יותר מהמהות. ואנחנו נמצאים בעולם של דימויים, ולכן הדימוי חייב להיות מאוד מאוד ברור, מאוד מאוד חד, וחסר פשרות, והוא הרבה פעמים יותר חשוב בעצם מהדברים בפועל, אין מה לעשות. ולכן אנחנו רואים גם פה, בעצם מרדכי, למרות שבאמת, למשל, לא היה אכפת לו מאחשוורוש או כל דבר אחר, הוא דאג למתג את עצמו כנאמן למלך אחשוורוש, דבר שבסופו של דבר הועיל לו. כך גם בעסקים, אנחנו צריכים להיות מאוד מאוד נאמנים למיתוג שלנו ולהקפיד לשדר אותו כל הזמן. כשאנחנו בונים מיתוג, הוא צריך להתבסס על השאלות מה אנחנו מוכרים, מה אנחנו מציעים, למי אנחנו פונים וכיצד אנחנו מביאים את כל הדברים האלה לידי ביטוי. פה יש כלל מאוד מאוד חשוב. כל עסק במהלך ההתקדמות שלו, להיות בעל עסק, אתה בעצם נמצא על סוג של רכבת הרים.
יש עליות, יש ירידות, הדברים כל הזמן משתנים. תמיד יש לך את הפיתוי לשנות ולשקול מחדש את האסטרטגיה ולשנות אותה נוכח הקשיים. יש סן צו היה פילוסוף סיני שחי במאה השנייה לפני הספירה, והוא כתב ספר שנקרא תורת המלחמה. ובעצם הספר הזה מביא כללים שאחר כך עד היום לומדים את זה בכל האקדמיות הצבאיות, את הספר של סן צו, איך בעצם לבנות חשיבה אסטרטגית נכונה. ואחד הכללים שהוא טבע זה שלא משנים אסטרטגיה נוכח הקשיים הטקטיים. כלומר, ברגע שאתה ישבת ותכננת את האסטרטגיה שלך באופן מושכל, ותכננת אותה וחישבת אותה, למרות שיש לך קשיים טקטיים, אתה לא משנה בעקבות זה את האסטרטגיה, אלא אתה מתגבר על הקשיים הטקטיים ומטפל בהם באופן... למה אתה קורא קשיים טקטיים? למשל. כי הרבה פעמים כן צריך לשנות דברים. צריך גמישות הרי בדברים. נכון. עכשיו, הגמישות, תכף אני אגע בזה יותר בהרחבה, הגמישות הרבה פעמים, למשל, היא בעניין הזה של התפעול, או בעניין הזה שאתה יכול לוותר, למשל, אתה יכול לעשות כל מיני שינויים שיגיעו להוריד מחיר. אפילו אני החלטתי לא לייבא, לא משנה, אני לא מתעסקת בזה, החלטתי לא לייבא, ואז אני רואה שהשוק דורש כן משהו בייבוא. אבל אני צריכה להגיד לו, האסטרטגיה שלי הייתה, ואני לא משנה אותה משיקולים טקטיים? לא לייבא זה לא בהכרח שהחלטה אסטרטגית. החלטה אסטרטגית זה יותר מה את מוכרת, ואז מה הדרך, מה קהל היעד שלך. אחר כך בעצם אם לייבא או לא לייבא, זה בעצם אמצעי להגשמת האסטרטגיה. לא לייבא זה לא תמיד החלטה אסטרטגית, כיוון שזה דבר מאוד מאוד משתנה, יכול להיות שהיום לא כדאי לייבא. חוץ משלב הקמת העסק יש עוד החלטות אסטרטגיות? סליחה? חוץ מהרגע שבו אני מחליטה מהו העסק ומה קהל היעד, יש עוד החלטות אסטרטגיות? בטח. צריכה לחשוב מהו העסק, מה קהל היעד, איך את פונה אליו, אם את עסק למשל פרטי, צעיר, חדשני, שמרני, עסק שמוכר מוצר, עסק שלא מוכר מוצר. בעצם יש סט שלם של חשיבות של דברים, החלטות אסטרטגיות שאת צריכה לקבל לפני שאת פותחת עסק. וגם ברגע שאת פותחת עסק, יש בעצם כל האפשרויות לפנייך. ומתוך זה את צריכה לבחור את האפשרות הנכונה ביותר, גם לך וגם לקהל היעד שלך. זה כבר נוגע יותר בעניין הזה של גידול, שאני אגע בזה עוד מעט. אחרי שאנחנו מקבלים את ההחלטה, את ההחלטות האסטרטגיות שלנו, אנחנו בעצם גוזרים את הפעולות שלנו לאחור. גוזרים לאחור את הפעולות שלנו. כאשר הן צריכות להתבסס בעצם על מהלכים ברורים להשגת קהל היעד. זאת אומרת, אנחנו גוזרים הלך לאחורה, יש לנו את קהל היעד, ואז אנחנו מסרטטים שלב אחורנית, לאן אנחנו רוצים להגיע, ואז בעצם אנחנו מתחילים ביישום של זה הפוך. פה זה בעצם נוגע למה שדיברנו עליו קודם, גם חשיבה אסטרטגית, בעיקר היום, בעולם כזה משתנה, דורשת רענון. אבל יש כמה קריטריונים ברורים שהם אלה שמעצבים מתי אנחנו עושים שינוי אסטרטגי. למשל, אם יש שינוי מהותי בטכנולוגיה, כן? בוא נניח, יש לי עסק של סנדלרות, למשל, מצב השוק השתנה, היום אנשים קונים נעליים וכולי, המחירי של נעליים הרבה יותר זול לקחת לסנדלר וכולי. זה לא שיקול אסטרטגי נכון לפתוח סנדלריה. או שינוי בטכנולוגיה, או שינוי בקהל היעד עצמו. זאת אומרת, אחרי שאנחנו מקבלים את ההחלטה האסטרטגית, אנחנו צריכים כל פעם להיות עם יד על הדופק ולבחון באמת המשתנים והנתונים שקיבלנו בזמן ההחלטה האסטרטגית הם עדיין תקפים. במידה וכן, אנחנו לא משנים את אותה החלטה אסטרטגית. במידה והנתונים בשטח, נתונים מחוץ לעסק, לא השתנו, אז אנחנו בעצם צריכים לפתוח ולחשוב את החשיבה האסטרטגית מחדש. יחד עם זאת, אחרי שאנחנו בעצם קיבלנו את אותה החלטה אסטרטגית, אנחנו עדיין צריכים להיות מאוד מאוד גמישים מחשבתית ולא מקובעים בדרך ההתנהלות המעשית שלנו. שפה באה גמישות, פה באה יצירתיות לידי ביטוי. זאת אומרת, מצד אחד, להיות מאוד מאוד נחוש במטרה, מאוד מאוד נחוש להשגת המטרה, כאשר המטרה היא מאוד מאוד ברורה, אבל הדרך, האמצעי להשגת המטרה צריך להיות בבחינה מתמדת, ויכול להיות בר שינוי כל הזמן. אחרי שאנחנו קיבלנו את אותה החלטה אסטרטגית, והחלטנו בעצם מה קהל היעד שלנו,
ואיך אנחנו פונים אליו, יש את העניין הזה של גידול. זה דבר מאוד מאוד חשוב. הייתי אומר, זה המרכיב החשוב ביותר בעיצוב שיווק של העסק. כדי לממש בידול, פותחה באוניברסיטת הרווארד תיאוריה של האוקיינוס הכחול מול האוקיינוס האדום. יש הרבה דברים, שירות למשל, זה דבר שאפשר לחכות. טכנולוגיה חדשנית זה דבר שאפשר לחכות. בידול צריך לבוא לידי ביטוי בדבר שיש רק לך, בדבר שלא ניתן לחכות. עכשיו, ברגע שאתה נכנס לתוך מערכת עסקית בדברים שברי חיקוי, אתה צריך להניח מראש שאנשים יחכו אותם. ואז כך שבסופו של דבר, המאבק שלך, בהישרדות שלך, תהיה סביב העניין הזה של המחיר. כדי להצליח באמת בעסקים, באמת שיהיה לך משהו אטרקטיבי, משהו שעומד לאורך זמן, צריך שיהיה משהו שיש רק לך, לעבור מאוקיינוס אדום, שבעצם בו אנשים נאבקים אחד עם השני, ועוסקים ודנים ורבים בעצם על אותו תא מחיה, בדברים של ברי חיקוי, אתה צריך למצוא את הנישה שלך, את הדבר שמיוחד רק לך, את הדבר שיכול להיות רק לך, ובו להתמקד. וברגע שהתמקדת בו, אז בעצם אתה יכול באמת להמשיך לאורך זמן, בצורה שאי אפשר לחכות אותה.